אנחנו במבוכה מאוד גדולה עם החוק, ואיך לגשת לחוק, ואיך בתור פעילים אקטיביסטים, מה אנחנו אמורים לעשות בשלב הזה. החוק עבר את הקריאה הראשונה, אנחנו לקראת השנייה ושלישית. האם בכלל יש מה לעשות? אני רוצה לדבר בעצם על התשתית המשפטית שמאפשרת למדינה לומר שלבדואים אין בכלל זכויות בנגב, ובעצם לכן כל מה שניתן להם הוא לפנים משורת הדין. והדבר הזה אנחנו קוראים לו במאמר דוקטרינת הנגב המת. כלומר, התפיסה שבעצם הנגב הוא מקום מת, שאין בו זכויות קניין, אני ארחיב על זה. אני מדבר קצת על המרכיבים של הדוקטרינה, בעצם יש שני מרכיבים מרכזיים, האחד הוא מרכיב משפטי, והשני הוא מרכיב של גיאוגרפיה, גיאוגרפיה היסטורית, והם שניהם שלובים אחד בשני. בעצם הדוקטרינה הזאת מבוססת על שני עדנים ששלובים אחד בשני. הראשון הוא עדן משפטי, שאומר שקרקע מתה כוללת כל מקום שנמצא מעבר ל-2.5 קילומטר מהיישוב, שלא נרשם בשנת 1921, שלא הוכחה בו התיישבות ועיבוד לפני 1858, והקרקע הזאת שייכת למדינה, והמדינה מיישמת בעצם רציפות משפטית ממשטרים קודמים. העדן הזה מבוסס גם על עדן של גיאוגרפיה היסטורית, שהבדואים היו נוודים שלא התיישבו ולא איבדו כמעט אדמות הנגב עד שנת 1921. לא הייתה להם מערכת קרקעית קבועה שמקנה זכויות, והם זכו בבעלות, אם בכלל, כלומר מה שהם טוענים בבעלות, מכוח פלישות, מכוח שוד. הבדואים לא קבוצה מהילידה, אלא מהגרים, ממקומות אחרים, מהתקופה האחרונה. וכמובן ששני העדנים האלה תלויים אחד בשני. לגבי הצעת החוק, שיש בה דבר אחד לפחות שהוא טוב, ושאי אפשר להתעלם ממנו, שזה ש... הצעת החוק מכירה בכך שכל מי שהגיש תביעת הסדר לא צריך להוכיח את זכותו, שזה דבר מאוד משמעותי, כי אם צריך לעבור דרך הבלגן האדיר הזה של כל המשוכות, הסיכוי של הבדואים לעבור את זה לפי הכללים הוא כמעט בלתי אפשרי. הדבר הנכון שהיה לעשות, ואני כבר אומר את זה כמה שנים, ללכת לתהליכים לא משפטיים ולא פורמליים, אלא תהליכי פישור, גישור, תהליכים אלטרנטיביים. המדינה, כשבאמת תכננה את התכנון של חוק פראווה, קודם כל התעלמו בכלל מהבדואים. פראווה הכין את התוכנית, ואנחנו יודעים שהוא בא מרקע ביטחוני, מובהק, עשה את כל התוכנית, והכין אותה, ואחרי שהכין את התוכנית, הם בנו לבדואים. אמרו, חבר'ה, יש לכם תוכנית מוכנה. אחרי כשאנחנו יורדים וקוראים את כל המסמכים של פראוור, אז בכלל אין שבא, לא מדברים על ההתיישבות. מדברים על אכיפה. מדברים על תמורות. מדברים על דברים אחרים, בכלל לא מדברים על ביטוח, הביטוח ליישובים הבדואים, בכלל. בזמן שאנחנו רואים בנגב, שאתם באמת מקימים לחמש משפחות יישוב בלי בעיות. אתם מקימים חוות בודד על אלפי דונמים בלי בעיות. אז אנחנו לא רוצים את המתכונת הזאת. אנחנו רוצים להתחיל 500 נפשות מגיע להם יישוב. אז בואו תכירו בכפרים האלה. אמרו, לא, אנחנו לא נכיר בכפרים האלה בכלל. במהלך השנים האלה, עם הלחץ ועם ההתנגדות של האנשים, המדינה הכירה בכמה יישובים. אז למה אתם לא מאפשרים לתושבים של הכפרים האלה, שהכרתם כבר, לקבל אישור לבניית בית? 15 שנה אנשים מחכים, הם רוצים אישור בכפר מוכר, לא כפר לא מוכר. המדינה לא מאפשרת להם את זה. תוכנית אב שהכנו אותה, והתוכנית הזאת היא מקצועית,
שעבדו עליה אנשים בעלי מקצוע. אז בואו אני אשים אותה בשטח, אנחנו מוכנים, אין לנו בעיה. אתם לא רוצים את זה? יש עוד פתרון. תשבו עם כל נציגים של כפר וכפר, אל תפתרו את הבעיה הזאת כמקשה אחד. תפרקו את החבילה הזאת, תפתרו את זה לפי פעימות. במהלך השלוש-ארבע שנים האחרונות עסקנו בהכנה של תוכנית אב אלטרנטיבית להכרה בכפרים הבדואים הלא מוכרים. זו עבודה שנעשתה, כמו שאמרתי, עם המועצה האזורית לכפרים הלא מוכרים. אנחנו עמותת במקום וארגון סדרה. התוכנית הזאת למעשה נשענת על התוכנית הקודמת של המועצה מ-1999 שהזכיר אותה עטייה, ומשכללת אותה, מעדכנת אותה מבחינת הנתונים, מבחינת היקפי האוכלוסייה ומעוד היבטים שתכף אני אדבר עליהם. תוכנית האב כוללת שני חלקים עיקריים, דוח שלב א' ודוח שלב ב'. דוח שלב א' הוא בעצם יותר סקרים ונתונים. דוח שלב ב' הוא בעצם האסטרטגיה התכנונית שאנחנו מציעים, שנוגעת בשני היבטים מרכזיים של תכנון, ההיבט האזורי וההיבט היישובי. העקרונות המרכזיים של תוכנית האב הם שוויון, ההכרה והרב קיום, צדק חברתי, תכנון עבור הקהילות ואימן, על פי סטנדרטים מקצועיים, הכרה בכפרים במקום מושבם, התחשבות למעשה באורח החיים ובמבנה החברתי ובמערכות הקיימות, והם אלה שיתפו את כיווני הפיתוח בכפרים, הפרדה בין הקרקע או הסדר הבעלות על הקרקע לתכנון, לזכויות התכנון, הגדרה של הכפר הבדואי כסוג יישוב ייחודי כמו הקיבוץ, המושב, הכפר הערבי, ושילוב של היישובים הבדואים של הכפרים הלא מוכרים במטרופולין באר שבע, בכינון של מרחב יהודי ערבי משותף. כל הסדר צריך להיות בנוי על איזושהי הסכמה מסוימת. אתה לא יכול לבנות הסדר שהוא 70% אכיפה ו-30% הסכמה. זה לא יעבור. בנגב היום יש 220 אלף בדואים. לא 180, לא 200 ולא זה, ואני אגיד לכם איפה הפערים בנתונים. כל פעם שהורסים לבדואים מבנים ולא מאפשרים לזוגות הצעירים להתחתן, הם מזכירים, סוחרים בתים ביישובי היהודים. הם משנים כתובת. כל הבדואים שנמצאים ביישובי היהודים הם לא נספרים לצורך העניין. אתם תראו שעכשיו יש סך הכל 203 אלף בדואים בנגב, כי זה רק יישובי הבדואים והפזורה, שבטים. אבל כשאתה כמדינה אמור לפנות את האנשים, אתה לא יכול להסתמך על הנתונים האלה. אתה לא יכול להגיד שיש רק 40 אלף לפנות, יש 100 אלף לפנות. החוק, אני מאוד מקווה שהוא לא יעבור. אבל אם הוא יעבור, אני בטוח שהוא לא יושם, כי אין אפשרות ליישם. אין אפשרות ליישם אותו פשוט. כמעט בלתי אפשרי ליישום, המשמעות היא לקחת את כל הבדואים בנגב ולהפוך אותם לאויבים. להילחם בהם בכלים כמו שנלחמים, זה אומר שכל יום להרוס ומשפטים. תדעו לכם שהיום 90% מעורכי הדין בנגב מתפרנסים מהפעולות האלה. והבדואים צריכים לממן את זה, זה לא פשוט. המציאות החברתית שבתוכה אנו חיות, הנשים הערביות הבדואיות בכפרים הבלתי מוכרים, אין ספק שמדובר באורח חיים בעייתי שמשליך בצורה ישירה על אנשים. יותר מ-90% מהנשים הערביות הן מחוסרות תעסוקה בנגב. יש נשירה מבתי ספר בגובה של 60% מהנערות נושרות, ולכן ברור שלהמשיך ולהתגורר בכפרים הבלתי מוכרים זה מאבק יומיומי שצריך למצוא לו פתרון. האם הפתרון נעוץ בתוכנית פראוור? לדעתי האישית כמובן ולדעת רוב הקהילה, ברור שלא. פראוור יחמיר וישמר את מעגלי העוני. אנחנו נשתמש בכל דרך אפשרית בשביל לסכל את התוכנית הזאת. אם זה בהתנגדות פנימית, או גם כן לגייס על איך שאומרים, הצד הבינלאומי, גם כן נגד התוכנית הזאת, כי התוכנית הזאת לא מקובלת עלינו. אנחנו חושבים על כמה צעדים, באמת, אם החוק הזה יישמו אותו. קודם כל, היישום שלו זה בעיה למדינה, לא לנו.
המדינה תצטרך להעמיס אותנו על אוטובוסים, על מסעיות, לזרוק את האנשים, אנשים יחזרו, אז יכריזו שזה אזור צבאי, יתחילו יריות, את התסריט הזה כבר נכנס לנו לראש, וזה. אז אנחנו אומרים ככה, אז באמת, הצעד הראשון המבוקש, מדברים שזה חוק, ואומרים לנו, תכבדו את החוק, דמוקרטיה זה. אבל מה עושים כשהרוב לא מתחשב בזכויות המיעוט? מה עושים כשהרוב בדמוקרטיה שלו דורס את המיעוט בכלל, לא משאיר לו שום זכות? אז אין לנו ברירה אלא להתנגד לחוק הזה. אז אנחנו באמת, יש לנו הצעה גם לחברי הכנסת הערבים. ואנחנו חושבים על זה ברצינות. מה אתם עושים בכנסת? אתם נאבקים בסדר. אתם נלחמים, אוקיי, אין לנו טענות נגדנו. אבל אתם לא יכולים לעשות כלום. הם אומרים לנו, אנחנו לא יכולים לעשות כלום. אנחנו לא יכולים להעביר חוק אחד לטובת האוכלוסייה הבדואית הערבית, או למנוע חוק אחד, ודוגמה זה חוק פראוור, שיעבור נגד האוכלוסייה הבדואית. אז מה נשאר לנו שם בכנסת?